טוב, אז אנחנו נמצאים בקלבת שבת במתחם הקמפוס של הנמל המתחדש. כמו שאנחנו רואים, יש פה הרבה אנשים ומתחילים להגיע אנשים, ואנחנו כרגע נמצאים בדוכן של פאב העוגן הוותיק בחיפה. כמובן שאת הפאב מנהל גילי פינקוס, דור שני, ואנחנו מראיינים אותו. גילי, אהלן, מה יש לך להגיד על המקום ועל כל מה שמתבצע כאן היום? כמו שאתם רואים, החיפאים, נסיעה, באים ליהנות, להסתכל את המתחם, לא ראינו את ככה הרבה זמן. כל הכבוד לעירייה, כל הכבוד לבעלי עסקים, ויישר כוח. ומתי האירוע הזה מתרחש? כל שבוע? האירוע מתרחש כל שבוע ביום שישי בין השעות 4 ל-8 בערב. כולם מוזמנים בכניסה חופשית, לעוף למבוך, צא לי בהפרד ותגיעו בהמוניכם. באיזה שעה זה מתרחש האירוע הזה? בין השעות 4 אחרי צהריים ל-8 בערב כל יום שישי. ואני מבין שזה לא רק לחבר'ה ששותים אלכוהול. מתאים לכל האוכלוסייה, כולל ילדים, משפחות, ילדים. מזג אוויר מעולה, אחלה אנשים, אני ממליץ לכולם להגיע. פאב העוגן, שיהיה בהצלחה. תודה רבה, יישר כוח.